אז היום שש התנהגויות מול גברים שמשיגות בדיוק את התוצאה ההפוכה ושלא כדאי לעשות אותם. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג לזוגיות ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח ומשם לנהל מערכות היחסים שהן צריכות. אני רוצה להזמין אתכם להרצאה שלי, איך להיות אגואיסטית ושגברים ירדפו אחרייך, לא לרצות, להיות אגואיסטית, בראשון לחמישי בתל אביב, 20:00. יש פה לינק להרשמה, אתם מוזמנות בחום לפגוש אותי פנים אל פנים. אז מהם ההתנהגויות שלא כדאי לעשות שמשיגות בדיוק את תוצאה הפוכה? הראשונה היא לרדוף. הוא מתרחק, אני מתחילה לרדוף. לרדוף תמיד משיג את התוצאה הפוכה. כשרוטפים אחרה אתה הולך אחורה. אז לרדוף אחרי גבר זה הכי גרוע, הוא הולך אחורה. למה אנחנו רוטפות? כי קודם כל זה שם מפעיל לנו את ה-fight flight הזה של להיאבק. אני רוצה להיאבק. הוא יתהלך אחורה, אני אאבק להחזיר אותו. לא, להפך, את צריכה ללכת אחורה. ברור שלא לרדוף. לרדוף יגרום לו ללכת עוד יותר אחורה, וגם יחליש אותך, יוציא אותך מציר הכוח שלך. אז לרדוף זה גרוע מאוד. זה ההתנהגות הראשונה. שנייה, משהו מתוחכם, לחפש סימנים להתקדמות. כלומר, אני מחפש כל מיני סימנים שיחסים מתקדמים לזוגיות. הוא לא אמר שזה סתם, אז אולי זה זוגיות. אני ארמוז שבעצם אנחנו מונוגמים, שיש לנו התחוות לבלעדיות. אני כל הזמן רומזת ופרשתי את החברים שלו, אז כנראה אני כל הזמן מסמלת שכאילו התקדמנו, למרות שאני יודעת שבעצם זה לא קורה. בדיוק ההפך, מה שצריך לעשות זה בדיוק ההפך, להגיד, תראה, אני רואה שאנחנו מזיזים, אז בוא לא נהיה, למה אנחנו צריכים להיות מחויבים? בוא לא נהיה מחויבים. ואת אומרת, מה, אני אגיד לא נהיה מחויבים? אז הוא ישר לכם אחרות. לא, הוא ישר יפחד שאת הלכי עם אחרות. בדיוק ככה. אז דווקא לשחרר ולהגיד, אז בעצם אנחנו כלום, אבל אני יודעת שאנחנו סתם מזיזים, עזוב. אז הוא ירצה להתקדם, בדיוק ההפך. לכן כל הרצון הזה להתקדם סימבולית מחליש אותך. הדרך היא הפוכה להגיד, אני יודעת, אנחנו כלום. למה אנחנו כלום? כי אתה לא מועמד לכלום, אני לא חושב שאנחנו מתאימים. למה אנחנו לא מתאימים? ולא להגיד, אנחנו מה זה מתאימים, אבל כדאי, חושבת שזה בוא להורים שלי. הבנתם? בדיוק הפוך. שלוש, להתלונן. להתלונן זה הגרוע מכל. למה אנחנו מתלוננים? כי אנחנו אומרים, נתלונן נשיג תוצאה. קודם כל זה לא משיג את התוצאה. להפך, ולמה תופעת לנונדיקית ולמעמסה בעיניו. אז זה ממש משיג את התוצאה הפוכה, גם כלום משתנה וגם תופעת לנונדיקית. אז אין מה להתלונן אף פעם. איך נשנה? על ידי פעולות. לא על ידי להתלונן, על ידי פעולות. איך נדבר על פעולות? דבר רביעי, לא לעשות שיחות. אז מדברים על לשתף, בוא אני אשתף. לא לשתף, כי הלשתף הזה הוא מין סוג של שיחה ותלונה, סוג של ניסיון להשפיע, סוג של להתחנן, סוג של לאיים. זה לא באמת שיחה שיתופית. שיתוף זה אני מרגישה עצובה. לא, אני מרגישה שאתה. או אני רוצה לדעת איפה אני עומדת. תחליטי איפה את עומדת. אל תעשי שיחות היחסים לאן, ואל תעשי שום שיחות כשאת, יש לך איזה חשד במיניים שלך. ללא שיחות. אז מה לעשות? שוב אמרנו, פעולות. פעולות. אתה מתקשר אליי בחצי בעלי, אז לא ניפגש. מה קרה? פעולות. שוב, פעולות ומוכנה לוותר. זה מה שצריך לעשות. לא מתלוננת ולא עושה שיחות. זה הכל. אוקיי. חמש, להשקיע יותר ממנו ביחסים. כשהוא לא משקיע ואת משקיעה כל הזמן כי את טובה, כי את זה, בעצם לא טובה אלא מרצה. להשקיע בפרופורציה למה שהוא משקיע. זה לא שאנחנו סופרים, אבל כשבן אדם לא משקיע, מה את משקיעה כל הזמן? מה את מביא לו סירים כל הזמן? מה קורה פה? זה רק גורם לו לקחת אותך כמובנת מאליה, זה לא משיג את התוצאה, וגם את מרגישה, כי הרי לא עשית את זה מטוב לב, אז את מרגישה שאת עושה סתם ומרגישה קורבן שלא תורם לכלום. שש, להתאמץ להשתנות בשבילו. קודם כל לא צריך להתאמץ להשתנות בשביל אף אחד. בית, אנחנו אוהבים אנשים שהם עצמם, אז את גם מנסה בשבילו להשתנות, וגם לא אוהבים אותך כי את לא עצמך. כי אתה לא עצמך ואתה מנסה להיות משהו אחר, אתה יוצא משהו עקום לגמרי. אז לא להתאמץ להשתנות בשביל אף אחד, זו אני להפך, כל הזמן המאמץ צריך להיות, להיות יותר עצמי. זה לא מאמץ, זה משהו לשחרר, אני רוצה להיות יותר עצמי מול הפחדים שלי, שלא אוהבו אותי אם אני אהיה עצמי. להיות יותר עצמי עם כל הדברים שאני פחות אוהבת בעצמי, זה יגרום לך קודם כל לאהוב את עצמך, ובמקביל גם לאחרים, לאהוב אותך ובמיוחד הוא. ואחרון חביב, לפנות זמן עבורו ולהיות לפי הלוח זמנים שלו, כאשר הוא לא מפנה, לא עובד לפי הלוח זמנים שלך, לא, להפך. זה לא עוזר, זה רק גורם לו להרגיש שוב שאת מובנת מאליה. להפך. את צריכה להיות יותר עסוקה, להיות יותר בעניינים שלך, ולא לפנות זמן בשבילו, ככל שהוא הולך אחורה כמובן. ואז הוא יתאמץ יותר לפנות זמן עבורך.
אז נתנו את הדברים של לא לעשות, והסברתי מה כן. אז אם אתם רוצות לעשות עבודה איתי, אתם מוזמנות. אתם מוזמנות להרצאה שלי בראשון החמישי, 8 בערב, בתל אביב. מקום נחמד, יהיה כיף. מספר הכרטיסים מוגבל. מוזמנות, יש כאן לינק. וכמו שאמרנו, תמיד אני יכול לעצור רגע ברגע הזה. נשימה אחת עמוקה, אני בסדר, הכל בסדר. ברגע זה לא חסר לי דבר. תודה רבה.